התנדבות צבאית. לא באים שאני הייתי בהם, יותר באים שהם על קו הגבול עם טורקיה. אין לך מושג איך הם שונאים את הטורקים. איך הם שונאים את הטורקים? כולם שונאים את הטורקים. הם מעדיפים לשנוא את הטורקים מאשר את הנאצים שעשו בהם שמות, אתה מבין? אנרכיסטים, שהם מאוד שונים מהאנרכיסטים בישראל כמובן, הם אנרכיסטים אמיתיים. כן. הם אוהבי אדם, והם מתעלמים לחלוטין מלאומיות, אבל לא בהקשר הטורקי. הם יכולים כאילו, אתה יודע, לחבור לכולם, הם לא מסוגלים לחשוב על טורקיה בתור אופציה.